שאלה שאלה לגבי האחים המוסלמים. א', בין המעקבים שאני עושה, אני לא רק סופר טנקים וסופר משרים, אני גם סופר מסגדים. יש לי מחקרים שאפשר להוכיח אותם באותות ומופתים על הגדול במסגדים בצבא המצרי. היום התקן לכל גדול מצרי מסגד מפואר, כלומר גם עם מנרת, כלומר גם עם צריח, לא רק איזה מבנה שבו פורסים שטיח ומתפללים. כלומר, הצבא המצרי היום הרבה יותר דתי מה שהיה בימי אנואר א-סאדאת, ובוודאי ובוודאי הרבה יותר דתי מהימים של סאדאת החילוני. נאסר החילוני. עכשיו אני רוצה לצטט נקודה ששמעתי ממר צבי מזאל, שאני בשיח שהיה שגריר ישראל גם ברומניה, אבל הרבה שנים הוא היה שגריר במצרים. הוא סיפר לי את הנתון הבא. בתקופה עד שמורסי עלה לשלטון, היו מנגנוני סינון לצבא שסיננו בכל מיני תחקירים וכל מיני... את האחים המוסלמים שלא ישרתו בצבא. אותה שנה וחצי שמורסי עלה לשלטון, הוא ביטל את המנגנונים האלה, ואז התגייסו המונים של אחים מוסלמים ללא בקרה, ללא שליטה. היום החברים האלה הם כבר רבי סרנים, סגני אלופים. זאת אולי הסיבה, על ריבוי המסגדים, אין מחנה צבאי שנבנה בלי... בין הדברים הראשונים לפני החמל, זה מסגד מפואר. תודה.